קורא למוות לי, אין כוחות לראות תפארת בדלות ומצוקה, ואפס מאופס שחי בארמונות, ואמונה נבגדת בשתיקה, והאצילות מוזהבת בשלטון, ובתולה בחיבוקי נואף שלמות בזבל ובדיכאון, וכוח במחתרת מתעייף, ואומנות בהשפלה ופס אטום, יושבת שטות במסך תת חכם, אמת שקטמינות נראית בכל נאום, ולב רחב ברוע נעלם. ממוות מיידית מונעת את ליבי, בדידותך לנצח אהובי.